תגידו, אני יכול לשאול אתכם שאלה רצינית? יש לכם כסף? כי לי לא נשאר כלום, ואנחנו עכשיו התחלנו את סייבר סייברמנדי. מי שלא מכיר, זה בעצם עוד יום שבו אפשר להשיג הרבה מבצעים מעניינים. אני הולך לעבור איתכם עליהם היום. בעיקר ממוקד טכנולוגיה זה די המהות של היום הזה, אני אסביר לכם גם קצת איך זה עובד בחו"ל בגדול, הסייבר-מנדי, אבל יש הרבה מבצעים גם באמזון, וגם כמובן הסינים אמרו, ויאללה, יאללה, גם אנחנו נעשה עם זה משהו. אז אנחנו נעבור על כל המבצעים האלו, הולך להיות מעניין. בואו נתחיל, חברים. אז לפני שאני רק מתחיל, אני רוצה להראות לכם את כל מה שקורה פה על השולחן שלי. יש מעל לשבעה מוצרים, פה יש איזה תשעה או שמונה מוצרים, אני לא זוכר בדיוק. כל המוצרים האלו הולכים אליכם מתנה, זה אחת הפעילויות הטכנולוגיה הכי גדולות שיש עכשיו, וזה קורה במסגרת השיתוף פעולה שלי עם אנקר באינסטגרם שלי. כנסו לאינסטגרם פה למטה, כי כל יום משהו ממה שאתם רואים פה על השולחן... הולך אליכם מתנה, אז אתם לא רוצים לפספס את זה, זה נמצא בתיאור של הסרטון. אבל בואו רגע נעבור לשם מה שהתכנסנו אה, בעצם אליו היום, והאתר הראשון שאני רוצה לעבור איתכם עליו זה עלי אקספרס. עכשיו, כמו תמיד, אני גם הולך להיכנס איתכם למוצרים פרטניים שאני חושב שממש שווה. עכשיו להסתכל עליהם במסגרת המבצעים, אבל גם בלי קשר לזה, אני הולך להראות לכם את דפי המבצעים. כי דפי המבצעים, מהם, לדוגמה, אתם תוכלו לבחור את המוצרים שיותר רלוונטיים לכם. אני גם אראה לכם כמה דברים שקשורים לאמזון שמאוד מעניינים, כי הסייבר מנדי זה, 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 זה יותר אמזון ויותר ארה״ב, ומן הסתם החבר'ה בסינה העתיקו את זה. אז זה דף הסייבר-מנדי באלי אקספרס, יש לכם קישור ישיר אליו בתיאור של הסרטון. שימו לב שבחלק העליון אתם בדרך כלל תראו מה אתם תראו אצלכם והוא בעצם מראה לכם מבצעים מתוך החנויות באלי אקספרס על מוצרים שכבר הסתכלתם עליהם בעבר. אבל אם אתם תגללו למטה אתם תראו בעצם מה מהות המבצעים הגדולה פה בסייבר מנדי וזה בגדול ההנחות הקבועות שיהיו. ויש לכם פה הנחה של 3 דולר על כל 30 דולר שאתם תבזבזו ויש גם הנחה על מדרגות גבוהות יותר. זאת אומרת אם אתם תבזבזו יותר מ-3 דולר אתם תוכלו לקבל יותר. במקביל לזה באלי אקספרס ויזה יש 5 דולר על קנייה של 35 5 דולר יש כמה מבצעים מעניינים בלי קשר למוצרים עצמם וגם החנויות יעשו עושות מבצעים במקביל לזה הנה אתם רואים ילד על מזל"ת במבצע כרגע זה ילד על מזל"ת תקפ, תקיפה. בואו נעבור הלאה אז דף נוסף שהוא מאוד מעניין זה דף טופ רנקינג קצת קשה להגיע אליו אני שם לכם גם אליו קישור בטור של הסרטון הוא בעצם חותך לכם את המוצרים הכי נמכרים בקטגוריות כרגע זה מאוד מאוד שימושי אם אתם לא יודעים מה לקנות בכלל ואתם אומרים היי יש לי קצת כסף. בוא אני עכשיו אכנס לאלי אקספרס ואחפש מה לעשות עם עצמי. אז תיכנסו לדף הזה קודם, אם אתם באמת מתעניינים. מוצרים שאני חושב שיהיה מעניין להסתכל עליהם, אם אתם כבר שואלים אותי, היי hey, צביקה, אבל על מה אתה מבזבז את הכסף שלך? אז כן, אני קונה את הדבר הזה כל הזמן, כאילו, לכל מי שאני מכיר גם, אני אראה לכם אותו עכשיו. זה מוצר של שיומי, אם אני לא טועה, זה שיומי, כן? אני די בטוח שזה שיומי. הסיפור הזה, הוא, אתם לא רואים את זה כמו שצריך, אבל הסיפור הזה, זה שאתם יכולים להשתמש בו בשביל להוריד את השוונצים מהבגדים. הוא הופך בגדים לחדשים, ממש. הוא הופך אותם לחדשים, הוא הופך כריות, צמיחות, כל דבר שיש לו כאלה מיליון שוונצים, הוא יהפוך לכם למצב של חדש כזה, כאילו... פשוט קניתם אותו, אז מאוד נחמד. מבצע כרגע יוריד לכם אותו ל-11 דולר, 11.5 דולר. זה המחיר גם שהיה בבלק פריידי וב 11 ל-11, אבל זה עדיין מחיר יותר זול ממה שיש שם בדרך כלל, ואם אתם מצרפים את זה לקנייה קיימת, אז אתם תורידו uh, עוד יותר במחיר. אז הנה באמת uh, הדף הנוסף של הסייבר מנדי, וכמו שאפשר לראות פה באלי אקספרס, ההנחות הן כאלו 3 דולר, הנחה על 30, 6 דולר על 60 ו-9 דולר על 90. אם אתם הולכים על ה-9 דולר על 90, שימו לב, אתם עדיין תעברו את רף המע"מ שזה 75 דולר, הייתי מסתכל בעיקר על 6.60 ועל 3.30 פה, זה נראה לי שני, שני הרמות מחיר שהייתי מכוון אליהם. בעולם האוזניות הייתי מסתכל על ה-U-Green X6, הם היו פה בערוץ. אני בדקתי אותם, אוזניות מצוינות, כרגע מבצע של 48 דולר לפני ההנחות הנוספות. אחרי ההנחות אתם תגיעו ל-42.99, ועל זה אפשר עוד להוסיף הנחות נוספות של קנייה מרוכזת, כמו שדיברתי מקודם. מאוד מאוד נחמד מבחינת המחיר, ואוזניות מצוינות עם סינון רעשי מעולה. חוץ מזה, אם אתם מחפשים שעון מעורר או שעון בכלל שישב לכם על השידה, השעון הזה של אקבל הוא מאוד מומלץ, אני אישית קניתי אותו. הוא גם מראה לכם את האחוז על החוט בחדר, גם טמפרטורה, הוא גם יודע לכבות עצמו שאין שום דבר או שום תנועה מסביב, ואז הוא לא עושה לכם יותר מדי תאורה בלילה. רק כשאתם רוצים לדעת מה השעה ואתם מסיים את היד, אז הוא בעצם נדלק. מאוד נחמד, כרגע במבצע יכול לעלות לכם 17 דולר, 47 במקום ה-30. זה לא מגיע ל-30 אף פעם, אבל זה 7 ל-25 בדרך כלל. שעון באמת נהדר ויש אותו פה בכמה צבעים. שימו לב לא לקנות את הגרסה הזולה, כי זו גרסה שאין בה את כל הפיצ'רים. לינקים בטור של הסרטון כמובן להכל. בוא נעבור לאתר בנגוד, גם שם יש לנו סייבר מנדי. קצת מצחיק מה שבנגוד עשו השנה, הם בגדול שינו את הכותרת של מה שהיה להם בבלק פרייד אר, סייבר מנדי, לא הוסיפו יותר מדי, המוצרים אפילו הם אותם מוצרים, אז אין לי מה להוסיף פה. בנגוד בעיקר זה המקום שאני מזמין בו מוצרים על שלט. עשיתי סרט שלם על מוצרים על שלט, אם אתם רוצים לראות בכפתור ה-I, תיכנסו עכשיו. המבצעים האלו עדיין רלוונטיים לעכשיו, גדול חילקו את זה לקטגוריות. בשורה התחתונה, מה שהייתי מסתכל עליו זה בעיקר הרמקולים של טרונסמארט, שעליהם כרגע יש מבצע של בין 20 ל-30 אחוז, זה הסדרי גודל של המספרים שאתם תראו שם בהנחות. זה לא רע, יש הזדמנויות שם, תיכנסו לזה אם אתם מחפשים רמקולים חדשים. יש מספיק המלצות בערוץ, אני לא אכנס פה ספציפית לרמקולים עצמם, כי אני כל סרטון חופר על זה. בואו נעבור לדבר הגדול, לשם זה התכנסנו בעצם, זה דף הסייבר Monday Deals הגדול בא, באמזון. חבר' שאתם רוצים להסתכל עליו כרגע מבחינת מבצעים בסייבר מאנדיי, סייבר מאנדיי הוא חג המבצעים לטכנולוגיה. הרבה פעמים כשאני מסתכל על זה, אתם יודעים, אני אומר אין לי כסף, יש לי כסף, חבר'ה, שמגיעים לסייבר מאנדיי, בדרך כלל אני נשאר עם ה... רשימת קניות שלי עם המוצרי טכנולוגיה ובדרך כלל פה הם יהיו הכי זולים. איפה זה בא לידי ביטוי? בגאדג'טים בעיקר. אז הם עשו את הדף הזה, בדף הזה אפשר לראות איזה יוטיובר שמועסק uh, במשרה מלאה באמזון כל פעם להראות לכם איזשהו גאדג'ט אחר, אפשר לראות את הגאדג'טים פה ברשימה, מה הוא ידבר עליהם בהמשך. המבצעים פה באמת באמת זולים. אם הם מגיעים אליהם, כמו הבלו יטי כרגע לדוגמה ב-130 דולר, בדרך כלל ב-99 דולר עכשיו, ואפשר לרוץ פה על המבצע הוא מבצע מוגבל זמן, זה יכול להיות גם חמש דקות. אז אם משעמם לכם בחיים, תיכנסו ותשבו פה ותראו את היוטיוברים חופרים. חוץ מזה, יש לכם את כל המבצעים האלו בדף הזה, שכמובן גם אליו אני שם לכם קישור uh, בתור של הסרטון, ואלו סייבר-מנדי דילס, זאת אומרת, המוכר פה ספציפית, או המוכרים, um, הגדירו פה הנחה מיוחדת לסייבר-מנדי. עכשיו... זה לא אומר שהמחיר הזה הוא משתלם בהכרח. איפה אתם יכולים לראות אם המוצרים באמת כרגע שווים קנייה? בדף שאני כבר דיברתי עליו מיליון פעם ואף אחד לא מספר לכם עליו כי המשפיענים משתמשים בו כדי למצוא את המבצעים. וזה דף ה-Best Sellers ודף ה-Movers and Shakers. זה שני הדפים שבאמזון אתם יכולים לדעת מה כרגע קורה מבחינת הדברים שאמזון מוכר הכי הרבה. בבסט Sellers אתם תראו מבצעים בעצם... מוצרים שנמכרים יותר לאורך זמן, במוברס שייקר זה אתם תראו באותה שעה. זה מאוד מאוד חשוב ההבדל הזה, אוקיי? סליחה, זה 24 שעות המוברס אנד שייקרס. זה אומר שאם יש מבצע כרגע בסייבר מנדיי שגורם לזה שמשהו עף, כמו לדוגמה המחשב הזה, שכרגע המכירות שלו עלו ב 11 אלף אחוז, זה אומר שיש פה משהו פסיכי, אוקיי? אני לדוגמה ראיתי פה מחשב שבארץ עולה 10,000 שקל ב-5,000 כולל מיסים ומשלוח. אפשר לראות פה הרבה דברים, הרבה קטגוריות. מה שחשוב, אם אתם נכנסים לדף הזה, זה קטגוריית האלקטרוניקה. אפשר לראות מצד שמאל את הקטגוריות השונות, אז אלקטרוניקס, ויש פה טויזן גיימס ווידאו גיימס. זה השלושת קטגוריות הראשיות פה, ושם אתם תראו את כל המבצעים. גם הדף הזה יראה לכם מן סתם את המבצעים, אבל הוא לא מראה לכם את הכל ואתם יכולים כמובן לעבור ביניהם. עכשיו באמזון. מוצרים שאני ממליץ עליהם שהם כרגע במבצע באמת סופר בסייבר מנדי ושוב אנחנו מדברים גאדג'טים, גאדג'טים וטכנולוגיות. אז מי שלא מכיר את פט ליברו זה דבר מטורף. אם יש לכם חתולים, הדבר הזה הוא מאכיל אוטומטי לחתולים ועכשיו אפשר להשיג אותו במחיר. פסיכי לגמרי, משלוח חינם לישראל, ללא אה, מיסים, כי אה, זה מתחת למחיר הרגיל שלו, שזה 79.99, ששם כן היה מיסים. זה אומר שב-56 דולר יש לכם כלי שיודע להכיל. את החתול שלכם עד ארבע ארוחות ביום, וגם יש לו גם ספיקר מובנה, הוא יודע גם לדבר עם החתול בזמן שהוא מאכיל אותו. זה מוצר באמת, זה גאדג'ט באמת מטורף, ואם יש לכם חתולים, אתם חייבים את הדבר הזה, יש לו גם דירוגים מצוינים. זה מוצר ש, שבכל העולם משתמשים בו אנשים שמן הסתם לא נמצאים כל היום בבית ורוצים לתת לחתול שלהם, אם זה דיאטה מוגדרת מראש, או איזשהו יחס מדויק ברמת האוכל בזמן שהם לא שם. חוץ מזה יש לכם פה משטח לעכבר, גם מבצע סייבר מנדי באמזון, 16.99 דולר, זה סביב ה-50 שקלים. תראו איזה משטח ענק. הדבר הזה פסיכי לגמרי ברמת המחיר שלו כרגע, 50 שקל, אתם יכולים לשים את המקלט שלכם עליו, את העכבר שלכם, וזה, שימו לב, פה אתם צריכים להגיע ל-49 דולר, אם אתם רוצים את המשלוח חינם, אז תוסיפו את זה למשהו אחר, זה המוברזן שקרס, כבר עברנו על זה. עוד מבצע מעניין זה המתלים האלו שאפשר לחבר למושב בעצם ברכב ואז לתלות את התיקים שלכם. זה מגיע בכמה גרסאות, אחת הגרסאות פה מאפשרת לכם גם לתלות בטרוקים. סך הכל גאדג'ט מגניב כזה שאפשר לשים באוטו כרגע ב-6.99 במקום 11 דולר. עוד משהו שכרגע מעניין להסתכל עליו זה ה-game pass, ה ל-PC כרגע ב-20 דולר, 30 אחוז הנחה במקום 30 דולר, שזה אומר שאתם תוכלו לשחק פורזה הורייזן 5. ב-20 דולר לשלושה חודשים, שזה ממש שווה. בואו נמשיך הלאה לעולם מברשות השיניים, שם ה בי אלף עולה כרגע 29 דולר במקום 50, 20 דולר הנחה. יש על זה 11 דולר משלוח וזה לא נכלל במסגרת המבצעים של המשלוח חינם, אבל זה עדיין יותר זול מהמחיר הרגיל. שימו לב שזו גרסה שתומכת בראש הכי מתקדם שלהם, שזה הקרוס אקשן, זה לא נתמך בכל המברשות של אורל בי, אבל זו גרסה יחסית נחותה של מברשת השיניים, של האורל בי פרו. אם אתם רוצים גרסה יותר מתקדמת, אז הנה המברשת הכי מתקדמת בעולם, זה מה שאני משתמש. זה ה-ROL BIO סדרה 9, כרגע עולה, במקום 329 דולר, עולה 229 דולר. זה עדיין המון, אני יודע, אבל זה המברשת שיניים הכי מתקדמת בעולם. יש לה סקירה בכפתורה אם אתם רוצים לראות. הסיפור הוא שב-890 שקלים בערך אתם תקנו את המברשת הכי מתקדמת בעולם, במקום 1,300 שקלים, או מה שכרגע בארץ הם מוכרים את הסדרה 8, שזה הסדרה הנחותה יותר, סדרה אחת מתחת שאין לה את הניקוי לשון. אז כן, זה המבצעים ככה באמזון, ובארץ יש גם מבצעים מיוחדים בעולמות הטכנולוגיה. בהרבה מאוד חנויות, אחת החנויות שאני רוצה לראות לכם זה Tech -It. אנחנו הראינו את העכבר שלהם, את העכברים שלהם, את המקלדות שלהם, ויש להם גם מבצעי סייבר מנדי, תבדקו גם אותם, כי גם ככה הם היו זולים מאוד, הנה גם להם יש משטח לעכבר ב-39 שקלים. Um, אלה מבצ... מחירים זולים מאוד גם ככה, ועם סייבר-מנדיי אתם תוכלו לקנות uh, את המוצרים שלהם בעוד יותר זול, כמו לדוגמה פה, את המקלט המצוינת שלהם שבדקתי ב-399 שקלים, במקום 549 שקלים. אז סך הכל הרבה מבצעים לסייבר-מנדיי, בעיקר בעולמות הטכנולוגיה, ותספרו לי בתגובות אם יש משהו ספציפי שאתם מחפשים ולא מצאתם במסגרת חג הקניות הזה. לי אישית אין יותר מדי מה לקנות, אבל אני כן הולך להשלים כמה דברים. מאמזון בעיקר בתקופה הקרובה, בשעות הקרובות, אני צריך עוד להחליף את הראוטר שלי ודברים קטנים כאלו. אבל uh, סך הכל באמת לי כבר לא נשאר יותר מדי כסף, ואחר כך קניות הבא שיהיה זה ה 12 ל-12, אז עד אז אנחנו נחזור קצת לסקירות, תסלחו לי כי נגמרו המבצעים מבחינתי סופית, אני מקווה שנהניתם מהעדכון הזה. אם נהניתם חבר'ה, זה הזמן שלכם ללחוץ על כפתור הלייק ולרשום תגובה אם אתם אקסטרה רוצים לפרגן. אני נותן לכם לייק הזה שצפיתם בסרטון הזה, ואני אראה אתכם כמובן גם בסרטונים הבאים. אני הייתי צביקה, תלחצו להירשם אם לא נרשמתם. עוד שתי את האפשרות לראות אותי בלייבים שלי פה ואת האפשרות להירשם אליי גם בערוץ באנגלית. ביי ביי.